טוב לכל הצופים בתוכנית אנשים שחייבים להכיר. איתי באולפן גלה רחמילביץ' שמיד אציג אותה, אך לפני זה כמדי שבוע אקריא את השיר של המשורר המוכשר צבי רון. על הזוג הצעיר שהחמיץ את הזדמנות חייו וקנה דירה רגע לפני ההטבות המפליגות. איך אכלת אותה? איך טעית? אצת רצת, דירונת קנית. הדירות כך הובטח, מחירן רק יצנח. זוג צעיר, לו רק רגע חיכית. גלה רחמילביץ', סטייליסטית, יזמית אופנה ומרצה בנושא דימוי גוף. ערב טוב לך. ערב טוב. אני מאוד שמחה לארח אותך כאן באולפן, ואשמח שתספרי לנו על מה בעצם מדובר, מה את באמת עושה. וואו, טוב, אז יש לי המון המון כובעים, אבל בסופם הם מסתכמים בדימוי גוף ואופנה, והשילוב של שניהם. אני מאמינה שבתור אישה מלאה, והייתי ילדה מלאה, זאת אומרת, תמיד הייתי שמנה, נורא רציתי תמיד ליהנות מאופנה, ואמרו לי, מצטערים, את לא יכולה, לא בשבילך, יש דברים שהם לא בשבילך, ואופנה זה אחד מהם. וכשהייתי ילדה לא הייתה לי ברירה אלא לקבל את הגזרה. וכשגדלתי כבר אני יכולה לשנות ולהשפיע ואני לא חייבת להגיד כן בסדר אמן לכל דבר. אז זהו, אז החלטתי לעסוק בדברים שאני אוהבת, שגם בתור שמנה, כן, יכולה ליהנות מאופנה. מה אנחנו רואות כאן בתמונה, על המסך? אנחנו רואות את השלט פרסומת של שבוע אופנה למידות גדולות, האחרון שהתקיים ממש עתה בגני התערוכה בתל אביב. זה שלט שכיכב באיילון. בעצם היה לי חשוב להוביל מהלך ולשים את הפלאס סייז ואת תעשיית הפלאס סייז הישראלית במיינסטרים ולא תמיד ליד ולא תמיד כמעט, אז הפאשן וויק היה בגני התערוכה והשתלטנו. לקחנו שלט גדול באיילון ובאמת העלינו את הפלאס סייז ואת השמנות לאיילון באופנה ובגאווה. איזה כיף לראות במקום שתמיד רואים בו דוגמניות דקיקות וצנומות, פתאום גם יש נוכחות גם ל... יש נוכחות גם ל... באמת פלאס סייז ולמידות היותר נדיבות, ובכלל שבוע אופנה שיכולים למצוא שם את כל מה שרוצים ואוהבים, וברמה ודברים יפים, אני הייתי שם, אני יודעת. באמת זה היה מוצלח ומאוד מאוד מרשים, ונציגות של המון המון מעצבים, גם ישראלים וגם מחול, ובאמת וואו. תראי, זה נולד מהרצון לחגוג. מהרצון שאני היום כאישה במידה 48 לא יכולה להיכנס לקניון או ללכת ברחוב המרכזי בעיר שלי ולהיכנס לכל חנות וקנות בגדים, שזה היום דבר בסיסי לחלוטין. זאת אומרת, זה כבר לא משהו ששייך רק לעשירים. היום כולם צריכים בגדים ורוצים בגדים ורוצים את חוויית הקנייה. ומכיוון שלא, שאנחנו מופלות ומודרות מהמקומות המיינסטרימיים, אז הבאנו את שבוע האופנה של הפלאס סייז, שזה אירוע שקורה בכל העולם, בלונדון, בברלין, בפריז, בהמבורג, והבאנו אותו עם טוויסט. פשוט יצרנו לצד השבוע האופנה בתוכו, אנחנו בונים מעין פופ-אפ ענקי שבאמת מכיל עסקים כחול לבן, עסקים של מעצבים, מעצבים שעובדים בחול, אבל ישראלים, רובה מעצבים בארץ, עסקים קטנים, כדי שגם אני וגם אנשים כמוני, או נערות צעירות שלא מוצאות בגדים, זה תסכול מאוד מאוד גדול, כן יכולות לבוא ולהתפרע ולחגוג. אני ראיתי שם באמת בגדים, למשל מכנסיים עם נצנצים, ודברים שבדרך כלל לא רואים, וזה מאוד מאוד שימח אותי למצוא באמת דברים ברמה, ושלא מוצאים אותם בכל חנות. מה אנחנו רואים כאן ב... אנחנו רואים כאן את אלה היפהפייה, מדגמנת כתבת טיפים מתוך מגזין סטייל פלאס, שזה מגזין אופנה ולייפסטייל שמציג מגוון מודלי יופי אחרים ומגוונים, שהרי את יודעת שלא כולנו נולדנו ברפאלי. אז זה מגזין שיוצא פעם ברבעון, גיליון אינטרנטי מרהיב, שפעם בשנה הוא גם... אני רואה גם גיליון מודפס שלה, יש לנו כאן. נכון, בשבוע אופנה, פעם בשנה, מושק גם הגרסה ככה הפרינטית, להריח את הדף, לדפדף והכל. איזה יופי, ממש רואים פה באמת דוגמניות במידות גדולות ולא רגילות, ודברים באמת מיוחדים. מגוון, הרעיון הוא מגוון. אני רוצה
שלנערות שגדלות עכשיו תהיה את האופציה לדפדף ולהלעל ולראות פרסמות ולראות שלטים ולקרוא כתבות של דברים שהן יכולות להזדהות איתם ולא רק דברים שהן יכולות לחלום עליהם, כי אין מה לעשות, הסטטיסטיקה אומרת ש-60% מהאנשים במדינת ישראל מעל גיל 20 הם פלאס סייז. ופלאס סייז זה אומר שאני רגע, לא... רגע, כמה אחוזים? 60%. אז למה לא 60% מהחנויות לפחות? זו שאלה נפלאה. אז מה נפלאה. פה קורה פה? יש פה איזה... יש פה פחד. פחד ממה? פחד. הרי זה קהל צרכני שישחרר פה... את הכסף באהבה ובשמחה כדי לקנות בגדים. נכון, אבל כשיושבת אשת שיווק או מנכלית רעבה שלא אכלה 30 שנה ומפחדת משמנות וחושבת שאם היא תגדיל את היצע העמידות עד 42 להפוך את זה לעד 50 כמו בכל מקום בעולם, אז הם פוחדים שהם יאבדו את הקהל הרזה. אז מה עושים? איפה קונים? מחכים לשבוע אופנה חד פעמי שקורה פעם בהרבה זמן, אם כל הזמן רוצים לקנות את הבגדים? תראי, אחת המטרות של הפלאס סייז פאשן וויק זה באמת, הוא קורה פעם בחצי שנה. אבל מעבר לזה, הוא קורא כשידך. מטרתו לשדך בין המעצבות הצעירות והעסקים הקטנים הישראלים לבין הלקוחות. וגם אם את מגיעה לשם והיית, והתרשמתי, ובאמת, זה דברים חוויה... שמיוצרים בארץ, ומחירים סבירים פלוס, באמת, כן, לא... כן, שפתאום יש שפע, וזה משהו נכון. שלא רגילות. נכון. אז אחת המטרות בשבוע אופנה הזה, זה באמת שאת יכולה להסתובב, את יכולה לקחת מכולם כרטיסי ביקור, את מכירה אותם, את מגלה שהם קיימים. נכון. ואז אחר כך, לאורך כל העונה, את יכולה לחזור למי שאת אוהבת, למצוא דברים, יש לך אירוע, יש לך זה, את יודעת איפה לחפש, ואת לא עובדת עצות. וזה באמת כיף שהכל במקום אחד, המון המון בגדים, בכל מיני מידות, סבירות, לא רק למיניאטורות, ודברים אופנתיים, ומעצבות ישראליות שתופרות כחול לבן. מדהים. נכון, הכי כיף. טוב, רציתי לשאול אותך על המגזינים האלה שאת מייצרת, שאת מוציאה, גם האינטרנטים וגם ה... מה בעצם יש כאן? זה לאישה, את, ווג, אל, מה אנחנו בדיוק? מה פה קורה פה? טוב, זה סגנון, זה ערבוב של הכל ביחד. כן. זה מגזין אופנה ולייפסטייל, זה מדבר על הדברים הכיפים והטובים בחיים. ובאמת עם אימג'ים שמשדרים שאפשר להיראות שונה מאידיאל היופי ומהתבנית שמוכרים לנו בכל הפרסומות ובכל המגזינים. ועדיין להיות אופנתית ויפה וליהנות מספר או מבוטיק או whatever, כי אופנה לא שייכת לאף מידה. והחיים הטובים לא שייכים לאף מידה, הם שייכים לכולם וגם נשים. מעל מידה 42 ראויות, שתהיה להם התייחסות, ולפתוח מגזין ולהגיד, וואי, החולצה הזאת מהממת ואני רוצה אותה, ולדעת שאת יוכל לקבל אותה. כן, אבל קודם אמרת ש-60% מהאוכלוסייה בעצם בטווח המידות הללו. אז איך? איפה? אני לא מבינה, אנשים פה לא רוצים להרוויח כסף, היצרנים, בעלי החנויות, לא. ה... לא. זה באמת מוזר. לא. אז אולי אנחנו נעשה את המהפכה ככה, לאט לאט נגיע לתודעה של האנשים שישבים במקומות הנכונים. תייצרו, גם אנשים רגילים רוצים. זו מלחמה שהיא לא פוסקת. זו מלחמה יומיומית, כל הזמן. הסיבה שהבאתי את הפאשן וויק לארץ, הסיבה שנוסעת המגזינים, זה דברים שהם חלק מהמאבק הזה, הם חלק מהמקום להראות לכל מי שמאוד מפחד מפלח השוק הזה, כי הוא שמן והוא יבריח אנשים אחרים, זה באמת להראות להם, חבר'ה, אנחנו פה. ויש קהל, ועם מישהי שהיא באמת עצמאית ולבד וכל כך קטנה, היא יכולה לעשות את זה ולסחוף אחריה כל כך הרבה. ובאמת צעירה, בחורה צעירה ונועזת, אני לא רוצה לגלות בת כמה, את אני יודעת כי גיליתי, אבל זה לשיקול לכם לספר או לא. זה לא קריטי. לא קריטי, אבל היא באמת צעירה, וכל הכבוד על היוזמה וההפקה. וגם את בעצמך מסתובבת כדמות מאוד אופנתית, אני מסתכלת על המשקפיים, אני מסתכלת על השיער, זה המון אומץ. אני לא רואה אומץ, אני רואה אופנה כמשהו כיף. זה כלי לביטוי אישי. ויש תגובות ברחוב או שזה לא? ברור, אנחנו בישראל. יש תגובות? אוקיי, מה למשל? מה? זה, אין התעלמויות. לצערי, יש ימים שכאילו די עזבו אותי, אבל... רואים לך סלפי סלפי או שזה לא ברמה הזאת? לא סלפי סלפי, מין הגבוניות של מה, זה פורים? או כל מיני כאלה יכנס? אז מה את אומרת להם? אני לא מגיבה. אוקיי. ועד יו, איזה אומץ בא לי גם, איך עשית לי חשק, כל מיני כאלה. אז המנעד הוא מאוד מאוד רחב. אז זה קשה להיות יוצא דופן.
מבחינת התגובות. בארץ, כן. כן, יש תבנית מאוד ברורה. לכל אחד יש מה להגיד. כן, יש תבנית מאוד מאוד ברורה, איך את צריכה להתלבש, איך את צריכה להתנהג, איך את צריכה להיראות. לא, אני לא מקבלת את זה. יפה, כל הכבוד. באמת, בעיניי זה כן אומץ. אני חושבת שלהיות יוצא דופן בכלל, זה דבר שגורר התייחסויות גם עוינות. למשל, אבל מנשים... אני שמנה בעולם האופנה. זאת אומרת, נקודת המוצא שלי כן. היא שאני יוצא דופן. אני פשוט לא מפחדת מזה ולא מתבאסת על זה יותר. וככה צריך להיות. החיים... באמת, זה מה שצריך להיות, שכל אחת צריכה להרגיש נוח עם עצמה, בכל מידה, בכל סוג של מראה. גם אם השיער הוא לא צבע שנולדים איתו, אלא שבוחרים בו. לחיות, לחיות החיים בלי לתת דין וחשבון לעצמך. ולהבין שאת אישה ומגיע לך ואת יכולה לעשות קראות עינייך. את לא, כן. תדעת, אין פה גזרה. קודם שאלתי אם תוכלי לתת לנו כמה דברים על איך לראות יותר טוב, איך להסתיר את מה שפחות מקובל, למשל בטן, אולי סנטר כפול, אולי ידיים, רגליים. כל מיני, אז מה ענית לי? ענית לי משהו נורא יפה. לא מסתירים. מה זה לא מסתירים? אני חושבת שכל הגישה של להסתיר ולטשטש, היא די, היא פסה. היא לא רלוונטית. אז מה, חולצות בטן עם בטן משתפלת? תראי, אם יש לך אזור שאת לא מתה עליו, לכי על הצד החיובי, תדגישי את האזור שאת כן אוהבת. זאת אומרת, okay. תתלבשי כמו שאת מרגישה בנוח. בגד זה כוח, בגד זה ביטחון, בגד זה עוצמה, זה לא סתם חולצה. את יודעת הרי שבימי כביסה, שכל הבגדים היפים בכביסה ונשאר לך, את יודעת, איזה חולצה כזאת, כן, שאת צריכה לנפח אותה כל הזמן, ואת צריכה למתוח אותה, ואת צריכה... זה, אז את לא מרגישה בנוח. וכשאת לבושה, כמו שאת אוהבת, גם אם זה מחמיא לפי הכללים היבשים או לא, את יוצאת וכובשת העולם, את תצעקי, את תעשי, את תזיזי ערים וגבעות. מה רואים פה? בברנג'ה אני מרגישה מפלצת. מה זה? רואים פה תושיית הרשת יעל רגב, שהיא גם עורכת של מוסף סגנון של מעריב. היא אחת הנשים היותר משפיעות בתעשיית האופנה בארץ ובעולם התקשורת של האופנה בארץ. וזה איזשהו רעיון שערכתי איתה בסטייל פלאס. שהיא אמרה, אין מה לעשות, כעיתונאית, שאת הולכת לתצוגות אופנה, ואת הולכת לסקר השקות וכאלה, את חריגה, את סוג של מפלצת, כי את שמנה. אבל היא מאוד יפה, אפילו אם היא לא במידה קטנה. זה לא משנה. לא משנה. בעיני הקהל היא מפלצת? תעשיית האופנה בארץ, מבחינתם, עברת את מידה 38, את מפלצת. אתר אדם. לא, את מפלצת, אין לך זכות קיום בעולם האופנה מבחינתם, ויעל היא באמת אחת מהבנות שמוכיחה ש... אפשר אחרת. מידת מכנסיים לא רלוונטית לכלום, והיא לא מגדירה אותנו. קודם כל, עכשיו יש מין טרנד כזה עולמי של דוגמניות במידות גדולות, וזה מגיע גם לארץ, מתחילות להיות כאן דוגמניות במידות גדולות מאוד מפורסמות ומצליחות, זה מתחיל לחלחל. לא. לא, אוי. טוב, נקווה שבעקבות... יש דוגמניות יפהפיות, אבל עדיין אין מספיק במה. עדיין רוב הרשתות והמותגים הגדולים מפחדים מדוגמניות פלאס סייז ומפלאס סייז בכלל, אז לצערי עדיין הם עוד לא הגיעו לשלב של באמת לפרוץ ולהתפרסם. מי שהייתה בפשן וויק יכלה לצפות אותה מדדות על המסלול... ומציגות מהי נשיות בלי. לא מדדות, פוסעות בגאווה. פוסעות בגאווה. כן, מה שאני שמחתי לראות במגזינים שאת הוצאת, זה נערת שער שהיא פלאס סייז. זה באמת קורה. בלי פוטושופ. ובלי פוטושופ, וואו, וזו את. כן. וזה כיף לקבל שער, וזה כיף לקבל שער של מישהי שהיא לא באמת במידות הקטנות. ופה יש, אני חושבת, ציור שלך. בהשראתי. בהשראתך. כן. וכאן זו את אמיתית, את. אמיתית אני. וזה ממש, אני מקווה שזה יפרוץ את הדרך גם לשערים בעיתונים ובמגזינים ישראלים, גם באמת לכל מיני נשים שהן לא במודל של 90-60-90. ובלי פוטושופ. ובלי כי גם פוטושופ. אם כבר לוקחים מישהי... אנחנו כמו שאנחנו, אמיתיות. מישהי אמיתית, מרדשים אותה באמת, מצרים אותה, מחיסים, עושים לה צוואר של ג'ירפה. לא, אישה היא אישה והיא יפה כמו שהיא, והגיע הזמן שתעשיית האופנה והתקשורת בארץ. יפנימו את זה. טוב, גל רחמילביץ', סטייליסטית, תודה רבה. נעם לי מאוד להריח אותך. זה כיף, בהצלחה. כן, תודה רבה. תודה. כל הכבוד איתך.